אהלן חברים, צהריים טובים וכמעט שבת שלום. היום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו בונים אסטרטגיה לתיק משפטי שקיבלנו. בואו נצא מנקודת הנחה שלקוח העביר לנו פרטים ראשוניים, יש לנו את עובדות המקרה. אני רוצה להראות לכם איך אנחנו בעצם רותמים כלי של בינה מלאכותית, במקרה שלנו היום ChatGPT, לטובת בניית אסטרטגיה וסיור מוחות. דבר ראשון, איך נכנסים לאפליקציה, יש לנו את האפשרות, כמו שאתם רואים למטה, של brainstorm מצד ימין. אנחנו לוחצים על זה ואנחנו שמים את הפרטים היבשים של המקרה. אז הכין אותי מראש, אלו הפרטים של הלקוח, פרטי הסיטואציה ומה הלקוח מבקש. אנחנו נעתיק את זה, פשוט נזרוק את זה לכאן. אני רוצה להראות לכם שני דברים. אני רוצה להראות לכם מה יקרה אם פשוט תכניסו את הפרטים אחרי ה-brainstorm ideas, אחרי שלחצנו על זה. ואחר כך אני אראה לכם את ההבדל של בניית פרומפט, של אסטרטגיה לניהול תיק וסיור מוחות תוך כדי. אני רוצה להראות לכם את ההבדלים. אז פשוט הכנסתי את הפרטים אחרי שלחצתי על ה-brainstorm. שימו לב, זה הפלט שאנחנו נקבל. זה לא רע בכלל, זה אפילו טוב. זה גם יכול לתת לנו דברים, כל מיני רעיונות לדברים שאנחנו בעצמנו לא היינו יכולים לחשוב עליהם. נתנו את הגנת צפויות, חזיתות תקיפה אפשריות. עכשיו, אחרי שראינו את הדבר הזה, אנחנו נראה לכם איך אנחנו בונים פרומפט איכותי, שייתן לכם פלט הרבה יותר מקצועי, שייתן לכם איזושהי טיוטה ראשונית הרבה יותר טובה. אז אנחנו נעבור עכשיו לחלק של הפרומפט. למען הנוחות, ביקשתי מקלוד שיעשה לכם את זה לפי שלבים ולפי צבעים, שיהיה לכם נוח להבין. אז ככה בעצם אתם רואים עכשיו מולכם ניתוח מפורט של פרומפט, שאנחנו מבקשים ממנו לעשות ניתוח טקטי ואסטרטגי לתיק, איך יהיה נכון לנהל אותו בבית משפט. אז הדבר הראשון, השלב הראשון בכל בנייה של פרומפט, באופן כללי זה ההקשר, הקונטקסט. אנחנו רוצים לבקש ממנו לתחום אותו לאזור מסוים, לתחום ספציפי. יש לנו כאן הסבר, ההקשר מאפשר למודל להבין את הסביבה המקצועית הספציפית ואת רמת המומחיות הנדרשת. בשלב השני אנחנו עוברים למטרה שלנו. אנחנו צריכים להגדיר מטרה ברורה, מפורטת וממוקדת. מטרות מאפשרות הערכה ברורה של הצלחת המשימה לביצוע, שלב שלישי, נותנים לו תפקיד. מה הזהות המקצועית שלו, מה רמת מומחיות, האחריות, הגישה והיכולות. הגדרת התפקיד יוצרת מסגרת התנהגות ורמת מקצועיות ברורות. שלב הרביעי זה ההוראות המפורטות, דרישות תוכן, כדי לספק מתווה ברור ומקיף לביצוע המשימה. השלב החמישי, איך אנחנו רוצים את הפלט שלנו. אני רשמתי כאן לשון משפטית אסטרטגית, ברורה ומקצועית, מקהל היעד. זה בעצם מבטיח שהפלט יתאים לצרכים המקצועיים ולרמת הקוראים. זהו, אז למה הפרומפט הזה טוב? אגב, זו שיטה בדוקה, ברורה, שכולם עובדים איתה, כל מי שקצת מתעסק עם כלים של בינה מלאכותית מכיר את זה. ככה בונים את הפרומפט הכי בייסיק שאפשר, כדי לקבל את התוצאות הכי טובות. זה לפי 5 השלבים שעכשיו נתנו. וזהו, שימו לב, נותן לי כאן נקודות לשיפור, אבל זה... כי השלב האחרון השארתי אותו פתוח למילוי הפרטים. אז עכשיו אחרי שראיתם את הדבר הזה, אנחנו פשוט נעתיק לכאן את הפרומפט. הנחה עורך הדין האסטרטגי והטקטי הטוב ביותר בישראל, בניסיון עמוק בניתוח. יש לנו כאן את כל ההקשר, התפקיד, כמו שצריך, כמו שהראיתי לכם הרגע. ולמטה יש לנו את פרטי הסיטואציה. אז הנה, להלן פרטי המקרה לצורך בחירת אסטרטגיה. פרטי הסיטואציה, ומה הלקוח שלנו רוצה. עכשיו תשימו לב להבדל בין לכתוב פרומפט איכותי מקצועי לפי שלבים, לבין ללחוץ רק על כפתור הבריינסטורם, ותראו את ההבדלים, תראו את התוצאות. מה הטענה העיקרית? סיכוי, תגובת הצד שכנגד, מה הסיכון? אנחנו עוברים לתביעה כספית חלופית, מסלול מום ובוררות. ניתן להציב איום משפטי ולהשתמש בו כמנוף להסדר פשרה. אוקיי. אסטרטגיות פעולה אלטרנטיביות, התקפה חזיתית על תוקף ייפוי הכוח, מסלול פשרה, לא רע. מה שאני נורא אוהב בדבר הזה, שזה נותן לי הרבה פעמים לראות דברים, פרספקטיבה שונה, דברים שלא בהכרח הייתי חושב עליהם לבד. יש פה דברים שהם obvious, ברור לכולנו, כן? אבל איך אנחנו נוקטים מבחינת צעדים מיידיים, טווח בינוני ותחזיות להמשך. בני מפה אסטרטגית. אני מבין גם ככה. מדהים, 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 מדהים. השמיים הם הגבול, חברים, באמת, תתחילו להשתמש בזה ביום יום, תנסו ליישם את זה, עכשיו יש לכם גם את הפרומפט ואת איך בונים פרומפט נכון, ואני לגמרי ממליץ לכם להתחיל להתנסות. פשוט, קל, אתם חייבים כבר להכיר את הכלים האלה, כולם משתמשים בזה היום, אל תישארו מאחור. אם מעניין אתכם תכנים מהסוג הזה, תעשו לי לייק, תסמנו לי, תשלחו לי הודעה בפרטי, תגידו לי נהנינו מהסרטון משהו כדי שאני אראה שאני באמת בכיוון. אתם יכולים גם לפנות אליי כדי לקבל הרצאות אחד על אחד, יש לי ממש מערך שיעורים סדור לכל מי שרוצה לקבל כלים פרקטיים לשימוש יומיומי בתור עורך דין, בתור מתמחה, בתור סטודנט למשפטים, whatever. העלו אותי בפרטי חופשי, אני זמין לכולם.
ואם יש לכם חברים שאתם חושבים שזה יכול לעניין אותם, תעבירו להם, תשתפו את זה בקבוצות וואטסאפ, מה שצריך. אני כאן בשבילכם, שיהיה שבת שלום חברים, להתראות.